כבוד הנשיא, החדש, הנכנס, פרופסור הארט, אבי מורי, פרופסור פינצ'וק, הרקטור של המכללה, אורחים יקרים, ברוכים הבאים לרב שיח על דיני ויהדות, ואני בעצם רק אפתח בכמה דברי ברכה שביקש פרופסור אבי גרוס, שאני אקריא בפניכם, הוא בעצם ראש מכון לחקר האנוסים, והוא לא יכול היה להיות פה היום בגלל מחויבויות אחרות, אבל הוא ביקש שאני אקרא את הדברים האלה. משתתפים אורחים נכבדים, ראשית ברצוני להתנצל ולהביע צער שלא יכולתי להשתתף באירוע שאי אפשר להמעיט בחשיבותו. כאשר רב השיח הזה עלה במחשבה, עשיתי זאת מתוך ידיעה שאשתתף באירוע ואקח בו חלק פעיל. התכבדתי בהרצאת פתיחה של כנס מכובד מאוד בליסבון, ומה לעשות, ההרצאה נקבע להיום. כנראה שסיימתי אותה לפני שעתיים. לא יודע אם מתחשב בשעון חורף או לא. יאמרו כאן היום דברי, הרבה דברי טעם וחוכמה בתחום שהוא בחזית המדע, ושהוא פורץ דרכים וכיוונים חדשים, שעד לפני כמה שנים היינו רואים בהם חומר לספרות עתידנית. הדברים נוגעים מחד בשורש בעבר, בשורשיו של אדם ובשורשיה של אומה, אך בד בבד גם בתחומים ובסוגיות מוסריות והלכתיות עכשוויות. לא אגזול מן הזמן הקצוב, ללא ספק קצר מדי של המושב, ברם הטוב שיצמח מכאן, יהיה בין השאר שנשאר עם טעם של עוד. היינו הידיעה שעלינו ההמלכה להמשיך ולדוש בסוגיות החמורות שעלו בדיון היום. המכון לחקר יהדות ספרד והנושאים, העניין המיוחד לו בנושא נוכח ההתעוררות של צאצאי האנושים בארצות המערב, ורצון חלקם לחזור ולהתחבר לגוף החי של עם ישראל. קשר מיוחד יש למכון עם family tree DNA ועם האנשים העומדים בראשו. בנט, גרינספן ומקס בלנקפלד, שהם בעלי חזון ויהודים חמים, שעתיד עם ישראל תופס מקום במחשבותיהם ובפעילויות יזומות שלהם, אין כאן מקום להאריך בכך. בנט דיבר כאן לפני שנתיים בפני אולם מלא, מקס הרצה בכנס מיאמי שלנו בספטמבר 2016, ושלמה בוזגלו עמל לאסוף דוגמיות של DNA להשארת המאגר הספרדי. תחילתו של רב שיח דהיום בשיחה שהייתה לי עם מקס, הוא בה הביע את דעתו שכל סטודנט בישראל רצוי שיחשף כחלק מן החינוך האקדמי הכללי שלו, בפני הרצאה בנושא שהוא ירצה עליו היום. כנגד מקטרגים בעלי סדר יום אנטי-יהודי ואנטי-ציוני, היינו רוצים לעשות את הפיילוט במכללה שלנו, שיש לה קשר משמעותי לנושא באמצעות המכון. הרב חיים אמסלם נמצא בחזית תחום הגיורים, וכשאני אומר חזית, כוונתי לפרשנות רב משמעית של הביטוי. אין מתאים ממנו להציג את הנושא ההלכתי. מסתבר שבמדינתנו הדמוקרטית עשויה להיות בעיה חוקתית בנוגע לשימוש ב-DNA להוכחת היהדות, שמשמע הכניסה של המשפט הישראלי לתוך ארבע אמות של תחום המוגדר כלכתי, ושרבנים הם האמונים על הגדרת דיני הראיות בו. דוקטור יוסי גרין ירחיב ויפרט היבט חשוב זה. דוקטור דורון בהר הוא גנטיקאי, חוקר מהמובילים בעולם. אי אפשר למצוא מחקרים בתחום של גנטיקת קבוצות אוכלוסייה יהודית שלא יצטטו את מחקריו. גם פסק הלכה של ארץ חמדה בנושא הגיור מסתמך על מחקריו. אנחנו חווים רבות לאנשים שעמלו ולחץ זמן בלתי סביר כדי להרים את האירוע המכובד הזה, במיוחד אזכיר בהקשר זה את שלמה בוזגלו, מנהל המכון. אינני יכול לחסוך במחמאות לרב משה פינצ'וק, אוקיי, בסדר, זה נדלג. אני מאחל לכולנו דיון מעמיק, פורה, מאתגר ומעורר השראה. יש לנו כבוד לארח את נשיא המכללה הנכנס, את פרופסור הארט, באירוע האקדמי הראשון, אני מקווה שזה עדיין נכון, של כהונתו, ואנחנו מאחלים לו הצלחה רבה בתפקיד המאתגר שהסכים לקבל על עצמו. בהצלחה. ועכשיו אני מתכבד להזמין את ה-keynote speaker, את הדובר העיקרי, את מר מקס בלנקפלד. תודה. מנה לבוא לכאן ולדבר על הנושא הזה, ואני צריך לעשות כמה הערות. ההערה הראשונה היא זה שעברית היא לא שפת האם שלי. שפת האם שלי זה פורטוגזית, אחרי זה אנגלית,
אבל עברית זה שפת הלב שלי. אז תסלחו לי אם יהיו חסרים לי כמה מילים בקשר למדע שאני מציג פה. אבל, והדבר ההערה השנייה זה שאני לא אתמקד כל כך במדע, אבל אני אתן כמה, אני מביא כמה דוגמאות שמבוססות על המדע, דוגמאות שיעשה שאתם תבינו את העומק של הנושא הזה אצל האנוסים, וגם לא האנוסים. אז קודם כל אני אגיד שלהיות יהודי זה עניין של, של זהות, הזדהות, שלא קשורה עם DNA. מישהו יכול להגיד או להרגיש שהוא יהודי בלי קשר עם DNA, בלי קשר עם שום דבר אחר. DNA פה הוא יכול לשמש כהוכחה, כפי שאתם תראו, שלמישהו היה מוצא מקבוצת אנשים שהם השתייכו לקבוצת עם, והקבוצת עם הזה היא קבוצה עם היהודי. אז בואו נתחיל. קודם כל אני אכנס ממש באופן לא עמוק בכלל על המדע של ה-DNA. יש לנו 23 זוגות של כרומוסומים, 22 זה מה שנקרא אוטוסום, שאנחנו מקבלים משני הורים שלנו, 50% מאמא, 50% מאבא, הם מערבבים אצלנו. זאת אומרת, אנחנו מקבלים את הגול מההורים, אבל הם מערבבים אצלנו, ואנחנו נשארים עם 50% מכל אחד, וזה נותן לנו את התמונה הכללית מאיפה אנחנו באים. חוץ מזה, יש לנו את ה-X ואת ה-Y, שזה הקרומוסום ה-23, איפה שלגברים יש שני, יש Y and X, ולנשים יש X and X, ובנוקליוס הזה אנחנו, יש לנו את האפשרות לראות ולדעת על הקו האבי ישר, בלי השפעה כלשהי מהבת זוג, ואפשר לעשות דרך המיטוקונדריאל DNA, את, לדעת את הקו האימי ישר, אימא, סבתא וכואלה, בלי השפעה של הבן זוג. אז כפי שאמרתי, וההצגה שלי היא באנגלית, אבל אני אנסה לתרגם ולדבר בעברית על, על ההגדרות האלה. אז כפי שאמרתי, ה-Y כרומוסום הוא מוביל בצד האבי, ישר כל הזמן, מיטוקונדריאל DNA הצד האימי, וה-Family Finder זו בדיקה אחרת שהיא בדיקה שנעשה על כל האוטוסומו DNA, על, על החלק ה-22 מהקרומוסומים, שנותנים לנו את התמונה הכללית שאנחנו קיבלנו מכל ה-ancestors, האבות שלנו. תודה. אז עכשיו אני, לפני שאני אחזור למדע, אני אתן לכם כמה דוגמאות, ומהדוגמאות האלה, אחר כך אני אקפוץ קצת יותר למדע, כי הן דוגמאות ממש מרשימות. ואני אגיד לכם שפה אני בחרתי בארבע דוגמאות, אבל יש לנו מאות, מאות מקרים כאלה. אנחנו, מי התחלנו את החברה שלנו ב-2000, שנת 2000, היינו החברה הראשונה שעשתה בדיקות DNA ישירות ללקוחות. בשביל הדברים האלה. אז יש לנו כמו מקרה של אישה, גברת, השם שלה ברטה סנצ'ס, היא נולדה בספרד, ממשפחה קתולית, נוצרית, אבל היא לא יכלה להוכיח, לא היו שום הוכחות ממשיות, בשביל להגיד שהיא באמת הייתה ממוצא יהודי, ספרדי. אז היא אמרה, בוא אני אעשה את את הבדיקת של ה-DNA, של הצד האימי שלה, המיטוקונדריאל DNA. אז בואו נראה, הבדיקה, כשאתה עושה את הבדיקה, אתה
שם את עצמך באמצע המון אנשים שעשו את זה, הרבה אנשים שעשו את זה, ואתה מנסה לראות איפה, את ההשתייכות שלך או שלך, עם כל הקבוצות האלה, ודרך ההשתייכות אתה יכול להגיד, אתה שייך לקבוצה הזאת, מהמוצא הזה, או לקבוצה אחרת. אז בוא נראה מה ההשתייכות שלה דרך ה-DNA, שנתן לה את הכיוון שהראה לה שהיא באמת ממוצא יהודי. אז תראו פה, כאן אני משווה את התוצאות שלה עם תוצאות של כל מיני אנשים שעשו את הבדיקות איתנו, ואנשים שעשו את הבדיקות איתנו, הם יכולים לשים הערה ליד הפרופייל שלהם, וההערה הזאת, הם יכולים להגיד, אני ממוצא ספרדי, אני ממוצא אשכנזי, ידוע שאני בא, שאני יהודי, ואני יודע שאני ממוצא הזה. אז הנה תראו את ה... היא גרה מספרד, ותראו את כל האנשים שה-DNA, התוצאות ה-DNA שלה, מתאימים להם, תראו את המדינות, מאיפה הם באים, ודרך אגב, אתם רואים פה, יש מטורקיה, יש חמישה דגימות, שהם אומרים שהם ספרדי, למעשה הם הדגימות האלה, וגם למטה יש עוד ארבע דגימות, הדגימות האלה באו מהדאטאבייס, של דורון בהר, שהוא לקח דגימות פה בארץ מספרדים שהם צאצאי יהודים מטורקיה ספרדיים, והתוצאה שלה משתלב עם התוצאות של האנשים האלה. זה סיפור אחד. הסיפור השני זה מישהו בשם חוויאר קלדס. חוויאר הוא אם אתם שמעתם על המושג של צ'ואטס, ממיורקה, יהודי מיורקה, אז הוא אחד מהם, והוא שלח לנו שני אימיילים, אני לא אלך על האימיילים שלו, אבל באימייל השני הוא פשוט אומר, אני רואה את התוצאות של המיטוקונדריה שלי, של הצד של האימא שלי, ואנשים שאני רואה שהתוצאות שלהם מתאימות לתוצאות שלי, נראה לי כאילו ויש לי רשימת אנשים ששייכים לשול, לבית כנסת, כשהוא רואה את התוצאות שלו. אז בואו נראה. אתם רואים, בתוצאות אנחנו נותנים את השמות של אנשים שעשו את הבדיקה, אבל הם גם כן יכולים לרשום מי האבות שלהם, של הקו שלהם. אתה רואה שאתם רואים שזה מזדהה עם כל מיני אנשים פה, אבל כמעט כל אנשים שהם נמצאים שם, הם באו ממשפחות יהודיות, והקבוצה שהם שייכים בה, זה קבוצה שרואים הרבה אנשים ממוצא יהודי שם. בואו ניקח, עכשיו זאת דוגמה ממש מיוחדת. זאת דוגמה של מישהו שנולד בפולנד, גדל נוצרי בפולנד, ואחרי זה הוא עבר לקנדה, ובקנדה הוא שמע מקרוב משפחה, או קרוב לא כל כך קרוב, שמע שהאימא שלו ניתנה לאימוץ ב-1941 בתחנת רכבת בגרמניה. והיא באה לתחנה, והיה זוג שם, והיא ביקשה מאנשים להחזיק את הילדה, היא צריכה חלב בשביל הילדה. ואחרי זה, היא שאלה את הזוג הזה, אתם רוצים אולי להישאר, לאמץ את הילדה הזאת? והזוג אמר, תספרו לי קצת עלייך, על הילדה. אז היא אמרה, פשוט יותר טוב שאני לא אגיד לך שום דבר עליי, ושום דבר על הילדה. אתם תיקחו את הילדה, הם לקחו את הילדה, גדלו את הילדה כנוצריה, והוא החליט לחקור קצת יותר על המוצא שלו, לא מצא הרבה, אז הוא פנה לבדיקת DNA, הוא בשביל לדעת מה השורש שלו.
אז הנה התוצאות של הבדיקה של ה-DNA שלו, ואתם רואים פה בקו האימי שלו, כל השמות שם, שמות של אנשים יהודיים. כולם שמתאימים לתוצאות שלו, מזדהים, הם, מזדהים, מזוהים אז יהודים. אז הוא מצא שיש לו באמת מוצא יהודי, נתנו את האמא שלו לאימוץ בגלל שהיא פחדה, אחרי כמה חודשים באותה הערה כל היהודים ישמדו. הושמדו, וזה הסיפור שלו. הוא מאז מחפש על האמא שלו, לא מצא, שמנו בשבילו בעיתונים, פרסמנו בשביל לדעת אם מישהו בא ואומר משהו, אם הם יודעים עליו, אף אחד. לפני 3 חודשים הוא בא לביקור בארץ עם כל המשפחה, בעלי יד ושם, לא מצא שום דבר, שום עדות שיגיד לו מי הייתה האמא שלו. אבל הוא למד על היהדות שלו דרך הבדיקת ה-DNA. זה גם כן סיפור מעניין מאוד. זה ממש סיפור מעניין. לפני 3 שנים, הבחור הזה הוא מברזיל, ואני מקבל אימייל ממנו, והוא אומר לי, אני רוצה לבוא להיוסטון, ללחוץ את הידיים, את היד שלך. אני אמרתי, אתה לא צריך לבוא להיוסטון, אני מרגיש שהאימייל הזה, זה כבר מספיק. הוא אומר, לא, לא. החברה שלך עזרה לי למצוא את האבא שלי, ואני ממש בשבילי זה עניין כבוד לבוא להיוסטון וללחוץ את היד שלך. אמרתי, בסדר. אז הוא בא עם החברה שלו, הביא איזו מתנה, ואז הוא סיפר לי את הסיפור. האמא שלו, כשהייתה צעירה באוניברסיטה, סטודנטית בריו דה ז'נרו, היה לה משהו עם בחור. והוא התוצאה של המשהו הזה שהיה לה עם הבחור. והכל מה שהאמא ידעה על הבחור הזה, שם, איזשהו שם שהוא נתן לה, שנראה קצת יהודי, אבל הוא לא היה בטוח. אז כשהוא שמע על זה, הוא הלך ל... הוא התגייס למעשה ל-Highway Patrol בברזיל, למשטרה של התנועה. כי הוא ידע שאם הוא במשטרה של התנועה, יש לו גישה לדאטאבייס של כל האנשים בברזיל, ואולי הוא ימצא את איזשהו דבר על האבא שלו. לא מצא כלום, הוא עדיין נמצא במשטרה, ודרך אגב, הוא קיבל תואר, הוא עורך דין. לא מצא שום דבר, ואז הוא שמע על DNA, על בדיקת DNA. הוא אמר, אני אעשה את הבדיקה. הוא עשה את הבדיקה, והוא מצא דרך הבדיקה שהקו האבי שלו הוא קו יהודי. ואז הוא ניגש לפדרציה היהודית בריו דה ז'נרו, אמר להם, אני מחפש את הבן אדם הזה, לא ידעו עליו, ואז האמא שלו אמרה לו, תשמע, אני זוכר שהוא אמר לי שהוא מאיזשהו עיר בריו דה ז'נרו, אתה רוצה, תלך לשם ותבדוק. אז הוא הלך לעיר הזאת, עמד בבית הכנסת ביום שישי בערב, וכל אחד שנכנס לבית הכנסת, הוא שאל, אתה מכיר את השם הזה? מכיר את השם הזה? אז לא ידעו. פתאום מישהו שנמצא בצד, אומר לו, איזה שם אתה מחפש? אז הוא אומר את השם. הוא אומר לו, השם הזה לא קיים. השם הזה, אני המצאתי, ואני הבן אדם שאתם מחפש. אז הוא עשה בדיקת paternity, אבהות, וממש מצא שהבן אדם הזה
הוא באמת האבא שלו. אוקיי? אז הוא אמר לנו, הוא אמר לי, אם לא הייתי יודע דרך הבדיקת ה-DNA שהמוצא של האבא שלי, שההשתייכות של האבא שלי, של הקו האבי, היא השתייכות יהודית, אף פעם בחיים לא הייתי יכול למצוא את האבא שלי. והוא צודק. זה מה שהוא עשה, בגלל זה הוא הלך לעיר הזאת, עמד בבית הכנסת ושאל אחד אחד אם מכירים את האבא שלו. אז תראו את התוצאות של ה-DNA שלו, את האנשים שמזדהים עם התוצאות של ה-DNA שלו. כולם שם ממוצע יהודי. כולם, זה מה ש... כשהוא קיבל את התוצאות האלה, אז הוא ידע. האבא שלי, שהיו לו את היחסים האלה עם האמא שלי כשהייתה סטודנטית, הוא היה יהודי. ומזה הוא הלך ועשה, והמשיך את המחקר שלו. הנה, וזה המשך של התוצאות שלו, עם כל המדינות שאנשים שעשו את הבדיקות ואת ההערות שהם שמו, מה המוצא שלהם. עכשיו, משהו מעניין שם מהמוצא. אתם רואים אשכנזי, ספרדי, אשכנזי, אשכנזי, בדואין, פלסטיניאן, ספרדי, אשכנזי, וזה הדבר שאני אכנס עכשיו באפיות לאינדיאנים בצפון אמריקה, באותה מידה שיש מוטציות ספציפיות לקבוצה מסקנדינביה, ככל וקבוצה נשארת ביחד ומזיזה וממשיכה ביחד, אפשר לראות את כל התנועה של הקבוצות האלה, שאני מראה פה בגרף הזה, אפשר לראות את התנועה הזאת ולהגיד, זה כל מיני קבוצות שיש להן מוטציות ספציפיות לקבוצות האלה. ובאותה מידה ויש לנו עץ משפחה, המדע מאפשרת לנו להקים עץ של כל ה... humanity, אנושות, עץ של האנושות, זה העץ של האנושות, וכל אחד מהקווים האלה של עץ האנושות, הם מגדירים קבוצה מסוימת. אז מה שאני רוצה להגיד לסיום, זה שכשאנחנו מסתכלים על הקבוצות של היהודים, ספרדים, אשכנזים, אנחנו רואים דבר כזה ש-J זה השם של אחד מה-branches של הענפים, זה אחד מהענפים איפה שאנחנו רואים הרבה יותר יהודים מכל ענפים אחרים. אז אם אנחנו עושים את הדגימות של הרבה אשכנזים, אנחנו רואים שרוב הספרדים יהיו ב-J, אנחנו נמצא גם ב-E1B ו-G. אלה ענפים איפה שיש 75% של היהודים מרוכזים שם. בואו נראה איך האשכנזים נראים כשעושים את אותה בדיקה. לא מאוד שונה, לא מאוד שונה. נכון? שמראה שזה אותה מוצא. עכשיו בואו נראה דבר אחר. איך נראים אנשים שבאו ממזרח התיכון שהם לא יהודים? שלראות מאיפה המוצא הזאת של הספרדים והאשכנזים מבחינה גיאוגרפית. הנה, זה אנשים מהמזרח התיכון, לא ממוצא יהודי. זאת אומרת שבשורש אנחנו כולם באנו מאותו מקום, מהמקום הזה, אוקיי? וספרדים ואשכנזים יש להם שורש משותף, והשורש המשותף הזה הוא בא מאותו מקום. וזה מה שמאפשר לנו, כשעושים את הבדיקות ה-DNA האלה, ושמים כל אנשים אחד כנגד השני, אפשר לראות ואפשר להראות את המוצא המשותף ביניהם. אז השאלה היא, האם אנחנו יכולים להזניח את דוגמאות האלה של אנשים שאני הראיתי פה בקשר להשתייכות לעם היהודי.
האם זה ניתן להזנחה אחרי שאפשר לראות בצורה כל כך חזקה את ההשתייכות שלהם? ובגלל זה במשך שנים ארוכות אנחנו מנסים להראות שבדיקת דנ"א צריכים לקחת בחשבון את הבדיקת דנ"א בשביל לעזור להוכחת יהדות כעם, כעם. וזהו. תודה. תודה רבה. למה? בלק סוונפלד. אני חושב שאת הערות נשמור לסוף כדי שנעמוד בזה ואמור להיות בזמן. אני אשתדל לא לשכוח. יש תנועת שלם שידבר על ההיבטים ההלכתיים של הדברים שנאמרו עד עכשיו. שלום לכולם. בסדר. אני שמח להיות כאן איתכם היום. לפני שעסוק במעמדה הלכתי של בדיקת ה-DNA והמשמעות של התוצאות והגילויים שמתגלים ומתגלים לעינינו, אני אקדים איזושהי הקדמה קצרה. קודם כל, בירור יהדות. איך מבררים יהדות? מעיקר הדין, מיסוד ההלכה, בגמרא במסכת פסחים בדף ג' כתוב, הבא לפנינו ואומר ישראל אני, מאמינים לו, נאמן. ויש הבחנה בספרות הפוסקים בין מי שאמר ישראל אני, למי שאמר נתגיירתי. כי מי שאומר נתגיירתי, אז אומרים לו, איפה התגיירת? ומגייר אותך. אבל מי שבא ולא אמר נתגיירתי, לא אמר, הוא קובע עובדה, גר אני. אז כך כותב הרמב"ן, שזה מבחינת ההלכה הבסיסית, זה בדיוק מי שאומר ישראל אני, שמאמינים לו, אין סיבה לא להאמין לו. והנאמנות הזו שדיברו עליה הפוסקים, היא למעשה נאמנות שמועילה גם לגבי הנישואים. ולא עוד, אלא גם אם הוא בא ממקום שרוב אלה שהוא בא מהם, הם לא אנשים ששומרים מצוות או שומרים הלכה, או נגדיר אותם פורצי גדר, ולא שומרים מצוות, וגם הוא בעצמו לא מתנהג בשמירת מצוות, כי לכאורה כאן אולי היינו חושבים שהחזקה שלו, המעמד שלו קצת הוא רע, לא, לעניין נישואין, אם אין סיבה אמיתית לחשוד שהוא משקר, אז מאמינים לו ונותנים לו גם לשאת אישה יהודייה. זו גם המסקנה שהסיק הרב עובדיה יוסף בספרו בשאלות ותשובות יביע עומר בחלק השביעי, תשובה שעסקה בתחילת העלייה הגדולה מברית המועצות, ודעתו הייתה שצריך להאמין לכל מי שאומר שהוא יהודי, ובזה צריך לגמור את הסיפור. ואני אצטט את המסקנה שלו כי חשוב להבין אותה, ולאיפה הגענו היום. הוא כותב כך, מעיקר הדין העולים מרוסיה ומצהירים שהם יהודים, נאמנים הם. אולם אם יש רגליים לדבר שהצהרתם אינה נכונה, כלומר אם יש לי באמת יסוד סביר להניח שההצהרה או הרצון שלהם נובע ממשהו שהוא באמת לא נכון, אז צריך לחקור ולדרוש היטב ואחר כך להחליט. טוב, ברור לכולנו שאם פסיקתו זו של הרב עובדיה יוסף הייתה מתקבלת על ידי הרבנות הראשית לישראל ורשויות החוק, אז רוב ככל אלו שבאו ועלו מברית המועצות היו נכללים כיהודים, וכל הטרגדיות שסביב זה היו נמנעות, וכל מכוני הבירור יהדות שעוסקים בדבר הזה ועולים לא מעט למדינת ישראל היו מתייתרים ואלו צריכים אותם. בסדר. על כל פנים, הפסיקה הזו היא לא מיושמת, ובזמננו מי שבא ואומר אני יהודי, מבקשים ממנו סימן מובהק להוכחת היהדות שלו. ככה אני אגדיר את זה, סימן מובהק. איך מגיעים לסימן מובהק? מה זה סימן מובהק? אז בדרך כלל מביאים מסמכים מארץ המוצא. הדעקה שמארצות, מברית המועצות, המסמכים בשנים מסוימות אי אפשר היה להביא מסמכים כאלה, או שמסמכים רבים בשלבים אחרים הושגו תמורת שלמונים והם היו מזויפים. וכאן
בדיקת ה-DNA במידה והיא יכולה להיות, במידה מסוימת יכולה להיות, כלומר במידה והיא יכולה להיות בעלת מהימנות גבוהה, כן? אז היא תוגדר כסימן מובהק, וכאן יכול להיות פתח גדול מאוד לגבי מי שבא ורוצה להצטרף לעם היהודי, ותכף ניגע גם כן לגבי האנוסים וצאצאי האנוסים ומה שנעשה איתם. אז אחד מחשובי הדיינים, הרב זלמן נחמיה גולדברג, במאמר בקובץ תחומין באחד המקומות, לעניין אישה אגונה, הוא הכריע שמועילה בדיקת DNA לצורכי זיהוי המת, מפני שהבדיקה הזו נכנסת אצלו בגדר סימן מובהק. ואחד מגדולי פוסקי ההלכה שכבר הסתלק מן העולם לפני קרוב ל-10 שנים, הרב שלמה זלמן אוירבך, שהיה נחשב סמכות מאוד גדולה בתחומים שקשורים לאתיקה ולרפואה, הוא כתב אז, כן, אך אם הבדיקה הזאת, כמובן ה-DNA, מפורסם ומקובל בכל העולם על ידי הרבה ניסיונות ברוכים כדבר אמת וברור, מסתבר שגם מצד ההלכה אפשר לסמוך על זה, ואכן רבים מפוסקי ההלכה כבר מאמצים כיום את הגישה הזו להסתמך במקרים מסוימים על בדיקת ה-DNA. עכשיו, נכון שלגבי אישה אגונה יש תמיד את הכלל שהקילו בענייני אגונות ולכן יותר אולי מסתמכים, אבל אני אומר, כיום בדיקה שנעשית במקום מוכר, מוסמך ומתברר שאדם נולד מאישה יהודייה או מ-DNA של אמא יהודייה, אז אפשר לקבל אותו כיהודי לכל דבר ועניין. כבר לפני מאות שנים, כשהתחילה בעיית האנוסים ובני האנוסים שהתערבבו והתערו בתוך החברה האחרת, הנוצרית בעיקר, כתבו גדולי הפוסקים, הרשבץ בתשובה, וגם הרשבש, וגם הרב צמח דורן, זאת המשפחה, בשלות תשובות יכינו בועז, והראם, ורבי יעקב בן חביב, כולם כך, הם אמרו כך, שאם מישהו מהאנוסים מתחתן עם מישהי שהיא מצאצאי האנוסים, אפילו אחרי עשרות דורות, הלכתית הם יהודים, גם אם לא הייתה מילה, אם לא הייתה שמירת מצוות, אם לא הייתה טבילה ואם לא הייתה שום דבר, אבל כשהם רוצים לחזור אלינו ליהדות, כמובן צריך לעשות את הפרמטרים הרגילים של מילה באיש, טבילה באיש ובאישה, והצהרת חזרה ליהדות או כל הצהרה שהיא, אבל הוא לא קרא לזה ולא הסכים לקרוא לזה גיור, כשמדובר בצורה ברורה שזה צאצא אנוסים עם צאצאית שהיא מהאנוסים. דעקה, וכאן נכנסת לבדיקה ה-DNA לדעתי, כגורם משפיע, מכריע, אולי אפילו מוביל. עברו מאות שנים, מה שנשאר לנו אצל בני האנוסים, ואת זה יודעים אלה שעוסקים בהם, סלומון אולי מודע לדברים האלה, אני עוסק בזה באופן מעשי, בני האנוסים וצאצאיהם בדרך כלל מזהים את עצמם מתוך ידיעה שהם צאצאי האנוסים. הידיעה הזו נמסרת להם מההורים ומהמשפחה ומהדודים, הם גדלים לתוך כך, ולכאורה שוב פעם, מי שבא ואומר ישראל אני מאמינים לו, אז מי שאומר שאני מצאצאי האנוסים, אין סיבה שלא להאמין לו, ויש להם גם סימנים שונים, גם מנהגים שונים, יש כאלה שמצדדים גם במחקר מסודר על המשפחות עד למקום שורשם, ואם יש לנו בדיקת DNA, אז אני אומר בצורה ברורה שיש לנו פתח להשיב אלינו מאות אלפים אם לא מיליונים שחפצים בכך מצאצאי האנוסים, ובלבד שנעביר אותם בגלל הספק או למען שלא תהיה שהוא לזות שפתיים בהליך פורמלי של מילה כפי שאמרנו וטבילה והצהרה פורמלית שהוא מקבל על עצמו את המצוות ואת היהדות. וכאן אני באמת רוצה לברך את המחקר ואת העוסקים בו ושמח על כך, כי אולי, זה משפט הסיום שלי כאן,
לעת כזאת ולעת קיבוץ נדחי ישראל מכל הגלויות, ואנחנו מבקשים ורוצים להזק את העם היהודי, אז כאן המדע הוא הופך להיות כלי עזר לפן ההלכתי. תודה רבה. את דוקטור יוסי גרין, שהוא מומחה למשפט ורפואה, לשעבר חבר סגל בבית הספר משפטיים אצלנו באקדמית נתניה, גם חבר טוב שהסכים לבוא, ונשמע את דבריו על העמדה המשפטית של מדינת ישראל. תודה. שלום לכולם, תודה על ההזמנה. למעשה יכולתי לסיים לומר את ההרצאה שלי במשפט אחד, אין שום בעיה חוקית, ובזה לסיים את הדיון. אבל בכל זאת פטור בלא כלום אי אפשר, ועוד כאשר חבר טוב מזמין אותי לדיון. אז אני רוצה לנסות לזכור עד כמה שאפשר במשפט הישראלי, כל הדיון סביב הסוגיה הזאת, כמובן לא נכנס לבעיות הלכתיות. ואני רוצה להדגים, לפתוח בשתי דוגמאות, כדי להמחיש את הבעייתיות, ומזה נצא הלאה. ואנשי המדע יתקנו אותי אם אני טועה. נניח ששתי נשים באות ומבקשות להוכיח את יהדותן על ידי בדיקת DNA. האחת, הסבתא שלה הייתה יהודיה במקור, מקדמת דנה. השנייה התגיירה, גיור הלכתי, אליבא דכולי עלמא, אין מחלוקת. התוצאות לא תהיינה זאת אצל הנכדות. אצל אחת תהיה הגן הזה יופיע, הרצף הזה יופיע, ואצל השנייה הרצף הזה המאפיין את המקום או את העם לא יופיע. אולי דוגמה שנייה נוספת, כהנים. יש טענה, לפחות לפי מה שנאמר בטכניון, שהצליחו לזהות גן שהוא מאפיין כהנים. היום כולם בחזקת כהנים. אז בואו נניח, ואני מדבר לפי ההלכה, נניח ששני יהודים טובים באים מבקשים להוכיח שהם כהנים. האחד אביו כהן, ונשוי לאישה ישראלית כדת וכדין, והוא ממשיך להיות כהן. השני, אביו נשא גרושה. והילד, על פי דין, הוא חלל, הוא לא כהן. הגן הזה יופיע אצל שניהם. עכשיו, לכאורה, כאשר יבואו שני היהודים הטובים האלה, או שתי היהודיות הטובות האלה, ויבקשו להוכיח את יהדותם, האם אנחנו נאמר להם מראש, לך אין סיכוי, או לך אין סיכוי, כי הבדיקה לא תאמת שום דבר, ואז כמובן תתעורר השאלה שהיא כל כך אופיינית היום במשפט הישראלי, גזענות, חוסר שוויון וכיוצא באלה. אז השאלה הזאת נוגעת לכמה וכמה דינים. ראשית, מבחינה פורמלית, מבחינה חוקית, יש לנו חוק מידע גנטי. חוק מידע גנטי במדינת ישראל מסביר את הנוהל, כיצד לבצע בדיקה גנטית, מי מוסמך לאשר בדיקה גנטית, באילו תנאים מוסמך לאשר בדיקה גנטית. בין השאר, אחד הפרקים בחוק דן בבדיקה גנטית לצורך קשרי משפחה. וזה בעיקר אמור בתביעות אבהות למיניהם. עכשיו, החוק קובע שאם לאחר שבית המשפט התייעץ וקיבל את אישורו של נשיא בית הדין הרבני וכו', אם הבדיקה מוכיחה אבהות, אז בית הדין יכול להכריז על כך כמעשה בית דין. דעקה, שמכיוון הטכנולוגיה הזאת שפותחה לאחרונה היא חדשנית, והחוק הוא מתשס"א. זאת אומרת, כל החוק הוא 16 שנים. תראו איך המדע מקדים את המחוקק. לכן, בחוק הישראלי למעשה, בחוק מידע גנטי, אין לנו שום... החוק שותק למעשה בנושא הזה של בדיקה גנטית לצורך הכרת יהדות. עכשיו, מה שאני חושב, אם מותר לי, וזה תלוי גם באנשי המדע, אם יש בכל זאת הבדלים, וגם הרב אמסלם הזכיר את זה. בדיקה גנטית, בדיקת DNA מוכרת במשפט הישראלי. הרב הזכיר את עניין העגונות, שזה אומנם מקרה פרטי, אבל לצורך
חללי מלחמת יום כיפור הותרו בדרך כזאת על ידי הרב יוסף בבית דינו, והסתמכו הרבה על בדיקות DNA גם לגבי זיהוי חללים. אז הבדיקה מוכרת, בדיקת רקמות או בדיקת DNA לצורך קביעת אבהות היא מוכרת. במה שונה בדיקת DNA לצורך העץ המשפחתי מאשר הבדיקות המסוימות האלה? זאת שאלה למחשבה שאני כרגע לא יודע לתת עליה את התשובה, אולי בעזרת אנשי המדע ואנשי ההלכה נוכל להגיע לתשובה מוסמכת יותר. הטענה הזאת שמה, והיא טענה נפוצה, אפילו ראינו בעיתונות של השבת, מישהו שמבקש להתגייר, ישר גזעני, טוב, מה פתאום? הדת היהודית היא גזענית, הדת היהודית, אז כמובן שאם יבוא מישהו ויאמר, אני רוצה להוכיח את יהדותי באמצעות בדיקת DNA, יבואו ויטענו גזענות. אז כדי להעביר את הדברים, הדיון צריך להיות אחר. הדיון צריך להיות, האם יש לכל אדם זכות לבקש לבצע את הבדיקה? ואם יש לו זכות לבצע את הבדיקה, האם המדינה צריכה לממן את אותה הבדיקה, כי אני מניח שהיא עלותה גדולה. ואז אם כאן תבוא המדינה ותאמר אלה כן ואלה לא, אז אולי יש מקום לטעון שיש פה אפליה, שיש פה פגיעה בשירות, שוויון וכיוצא באלה. אבל לעניין הוכחת יהדות זה שייך לדיני הראיות, זה בכלל לא שייך לא לשוויון ולא לכל דבר. האם יש לך הוכחה או אין לך הוכחה? בזה אני לא רואה שום אפליה מבחינת המשפט הישראלי. ולכן אם אני רוצה לסכם את דבריי כדי שלא תעמוד ותציק לי, אז אני אומר ככה, מבחינת המשפט, כרגע המשפט הישראלי שותק בנושא הזה. גם הסמכות אגב, הסמכות לאשר יהדות היא לא של בית המשפט האזרחי. הסמכות לאשר את היהדות היא של הממסד הדתי, של נשיא בית הדין הרבני או כל גוף אחר שהוא מוסמך על ידו. מה שבית המשפט מוסמך לעשות, וזה גם כן בית המשפט, לדעתי ישראל תקן אותי, נדמה לי זה בית משפט מחוזי, כסמכות שיורית, לקבוע מעשה בית דין על הממצא של הבדיקה. כלומר, התוצאה שאתה הצגת לנו פה על הלוח, כל מיני תוצאות, אם זה נעשה במסגרת אישור, אז בית הדין יכול לבוא ולומר, זה התוצאה, זה מעשה בית דין. השאלה אם הממסד הדתי יקבל את הקביעה הזאת, או לא יקבל את הקביעה הזאת, אני לא יכול לתת כרגע תשובה. הפתרון היחיד הוא באמת שיתוף פעולה, ואני מאמין שאם אנחנו נצליח לרתום את הממסד הדתי, עם הממסד המדעי, עם אנשי המדע, התוצאה תהיה הרבה יותר טובה. אולי תרשה לי במאמר מוסגר, אני עמדתי על זה בספרי האחרון בשאלת ההשתלות איברים. כל הוויכוח בשאלת ההשתלות איברים, ואפשר ללמוד מזה גם לעניין שלנו, זה בין הממסד הדתי לממסד הרפואי. כלומר, הרבנים לא מסכימים למה שהרופאים קובעים, הרופאים לא מסכימים למה שהרבנים קובעים, והם לא יכולים לשבת ביחד כבר 20 או 25 שנה מאז שפרופסור דן מיכאלי ביקש למנות ועדה. תודה רבה. תודה רבה על ההזדמנות לדבר עמכם על הנושא הזה. התבקשתי לדבר על גנטיקה, יהדות ורפואה בעשר דקות. אז אני אתחיל אולי באיזושהי התחלה שהיא חשובה לי מאוד להסביר איך מתחילים המחקרים האלו. אז אני גנטיקאי רפואי, אבל אני גם גנטיקאי של אוכלוסיות. מורי ורבי הוא פרופסור קארל סקורצקי, האדם שבעצם הגה את הרעיון הראשון להשתמש בקרומוזום Y בשביל לדון בשאלת הכהנים. ומאוד חשוב לדבר פה על המונח שנקרא self-identity באנגלית, אם תקראו במאמרים, או הזהות העצמית של אדם. איך המחקרים האלו מתחילים? המחקרים האלו מתחילים בזה שפונים לאנשים ושואלים אותם איך אתם מגדירים את עצמכם. כלומר, לוקחים 100 אנשים רנדומליים מהרחוב ושואלים אותם מאיפה אתם, מה הלאום שלכם, מה הדת שלכם. אם הם יהודים, שואלים אותם גם האם אתם ישראל, כהן או לוי, ובעצם מתעדים את התשובות שלהם, והתשובות האלה אינן ניתנות לשינוי. כך האדם מגדיר את עצמו. עכשיו נגיד לוקחים 100 אנשים שהגדירו את עצמם ככהנים או כלוויים, ומשווים אותם ל-100 אנשים רנדומליים מהרחוב. ואומרים, קיימת היפותזה.
ההיפותזה במדע היא תמיד היפותזת האפס, אז לדרך השלילה, אנחנו נעשה את זה הפוך שיהיה קל. אנחנו רוצים להגיד פה, האם העובדה שכולם אמרו אני כהן, וזה שם משפחה, אומר שיש להם אב קדמון משותף. הרי אנחנו יודעים שבהרבה מאוד אוכלוסיות מערביות, שם המשפחה עובר מאב לבנו, כשם שכרומוזום ה-Y עובר מאב לבנו. לכן אם ניקח 100 אנשים רנדומליים ברחוב, אנחנו מוצאים שאולי לשניים מתוך 100, סתם לצורך ההמחשה, יהיה עדות לאב קדמון משותף. אם הכהנים אומרים אני כהן, והסיבה לכך היא שיש להם אב קדמון משותף, אנחנו צופים שיותר משתיים עד 100, באופן מובהק סטטיסטי, יהיה להם אב קדמון משותף. במחקר הכהנים ספציפי שכבר הוזכר פה, אפשר גם לדבר על לוויים וכולי, אבל נמשיך את אותו דוגמה, נמצא שכ-50% מהאנשים שאומרים אני שם משפחתי כהן, יש להם אב קדמון משותף. כלומר, יש תימוך לטענה שלהם שכולנו הצאצאים של אותו, של אדם פלוני שחי לפני כמה מאות, כמה אלפי שנים, שהוא האב הקדמון שלנו. כנראה, גם הוא קרא לעצמו כהן, אחרת אי אפשר להסביר למה כל צאצאיו, שאינם יודעים שהם קשורים אחד לשני, הם כהנים, אבל אנחנו לא יודעים מי הוא היה. אז 50% הם כאלה. עוד 20% שייכים לאבא אחר. עוד 10% שייכים לאב שלישי. כך אנחנו מגיעים לכך שבימינו יש מספר שושלות של כהנים, ועוד מספר אנשים עם שם משפחה כהן שאנחנו לא יודעים לחבר אותם לשושלת. כמובן שהעיתונות אומרת, 50% מהכהנים הם צאצאים של כהן, ואז חלק מרחיבים ואומרים של הכהן הגדול. אין לנו הוכחה לזה. אנחנו לא יודעים אם השושלת הדומיננטית היא שושלתו של אברהם, או של מי שלא רוצים ללכת אחורה בשושלות היהודיות, או של כמובן אהרון, הכהן הראשון. אנחנו לא יודעים אם אלו מהשושלות שמוציאות בידי כהנים כיום שייכות לו. אולי כן, אולי זאת אחת קטנה יותר. כעת אנחנו באים והופכים סיבה למסובב. ואנחנו אומרים, עכשיו אנחנו יודעים ש-50% מהכהנים נושאים סט מסוים של מרקרים, של סמנים גנטיים, אסור להגיד גן, גן זה משהו שיש לו פונקציה, ובא מישהו ושואל, האם אני כהן? אז בודקים לו בדיקת DNA, אומרים לו, אינך נופל ב-50% האלה, לכן אתה לא כהן. לא. צריך לחזור להתחלה של המחקר. ההתחלה של המחקר היא ששואלים את האדם מה הוא חושב שהוא, או מה שהוא, איך הוא מגדיר את עצמו. אם הוא אומר, אני כהן, אני כהן. אז על מה כן אפשר לדבר כרגע? בא אדם ושואל, האם יש לי קשר ליהודים שמגדירים את עצמם ככהנים? זה בעצם מה שהוא שואל, האם אני כהן? אפשר לבדוק את פרופיל ה-DNA של כרומוזום Y שלו, ולהגיד לו, ראה, אתה הכי קרוב ל-100 אנשים שמגדירים היום עצמם ככהנים. אז הוא ישאל, נו, אז אני כהן? נגיד לו, גש לרב אמסלם, הוא יגיד לך אם אתה כהן או לא כהן. עכשיו הוא ישאל אותי עוד שאלה, כי הוא מבין שאני מתחמק, כי זאת שאלה הלכתית, לא מדעית. ישאל אותי, האם אתה מאמין שאב אבותיי היה כהן? אענה לו, בטווח שהסטטיסטיקה מרשה לי, כן, אני מאמין שכן זה היה. האם אני כהן? האם אני יהודי? אני חושב שצריכים טיפה להפריד את זה בין הגנטיקה לבין הפסיקה ההלכתית, ולכן אני לא אכנס את הפסיקה ההלכתית. אני חושב שמבחינת השאלה ההיסטורית, הגיאונאולוגית והניחוש הטוב ביותר, אפשר להגיד משהו כזה, אבל כמובן שבסופו של דבר, אני חושב עדיין שיהדות זה עניין של הגדרה מטאפיזית, ואני חושב שצריך להיות זהירים ולדון בצורה עמוקה, כפי שאני יודע שנעשה,
האם סמנים גנטיים יכולים לעזור בפתרון השאלה הזאת. בצורה חדה אני אעבור לרפואה. ואני אנסה לחבר את זה לנושא הגניאולוגי. כרופאים, אנחנו באמת מאמינים שהגנום, או חלקים גדולים של הגנום, יהיו חלק מתיקו הרפואי, או מתיקו של כל אדם, ככל שהשנים יזוזו קדימה. ולכן לא יהיה מנוס, אלא לאפשר לאנשים להבין גם שאלות הקשורות לאילן היוחסין שלהן, מהגנום שלהם. הרי הם יסתכלו על הגנום, ויהיה כתוב בגנום שלהם כל מיני סמנים, כל מיני דברים יהיה כתוב. חלק מהדברים יהיו, האם אני נסע למוטציות של ציסטיק פיברוזיס? חלק מהדברים יהיו גם, האם אני נסע למוטציה שעושה סיכון יתר לסרטן שד? חלק מהשאלות יהיו, האם אני יכול להשתמש בתרופה הזאת, או שהיא תזיק לי או שאני לא אגיב אליה? אבל גם יהיה כתוב בגנום שלהם, בצירוף של מספר מרקרים, משהו על אילן היוחסין שלהם, על המוצא הגיאוגרפי או על העם שלהם. אי אפשר לברוח מהצורך להסביר את האינפורמט, את המידע הזה, שאפשר יהיה לדוג בקלות מהגנום. זה הדבר הכי קל שאפשר לדוג מהגנום. ולכן אני חושב שזה חשוב וטוב שיש עיסוק שזה בכל הצדדים השונים. פעם נתנו לי לקרוא עיתון ששמו היה בדד בכל דרכיו דהיו, אני לא יודע אם הוא עוד קיים, אבל אני קיים. אז אני מבין ש... כמובן צריך לדון ולאפשר את השיח הזה. אני חושב שהשיח צריך להיות זהיר. אני חושב שאני כמדען הרבה יותר זהיר שאני עונה. כלומר, אני חושב שלאנשים הרבה יותר קל לשאלה, אני נסע ששושלת מסוימת, אני יהודי. הרבה אנשים היו אומרים, כן, אתה יהודי. לא, אני לא עונה ככה, אני עונה. השושלת שלך היא הכי קרובה לאנשים שמגדירים את עצמם היום כיהודים. מה זה אומר כלפיך? אתה צריך להחליט. האם אני חושב שהיה לך בעבר כנראה חלק או כל אבות אבותיך היו, וכמובן אמותיך, הגדירו את עצמם כיהודים? ככל הנראה כן. אני יודע שזה נשמע קצת זהיר מדי כמדען, אבל האמת המדעית מחייבת אותנו להיות זהירים ולענות בצורה שמבדילה בין האמת הקרה לבין הגדרה של מה שזה עושה. אולי זאת גם תשובה קטנה להבדל שבין בדיקות לאבהות לבין בדיקות שבאות להשפיע על הזהות האישית של אדם. בדיקה של אבהית היא בדיקה בינארית. הוא אבא או הוא לא אבא שלי. בדיקה של שושלות יוחסין אינה בדיקה של אחד ואפס. אני יכול להיות עם שושלת שללא ספק מתאימה לשושלות יהודיות, אבל להגיד שאני לא יהודי. ופה הזהירות והצורך לחדד את הדברים בצורה, אני חושב, ברורה, ברב שיח בין מקצועות שונים שכולם שייכים לענפים השונים של המדע, כמובן על גווניו המדויקים והלא מדויקים. תודה רבה, אני מקווה שדיברנו בקצרה על כל שלושת הנושאים. תודה.